תכלס. עכשיו אני נכנס עם שתי פנות. יש לי פיסטים, הוא בעיה. שנייה, נו. אוקיי, מה אתה מבקש? לא יודע. אתה תלמי עליו, אוקיי? לא, אני אצלת את התגובה שלכם. ואז אני... תגיד את זה. תראה עוד פעם, אני אצלת את השם לכם. לא, אין שפיפי, בבקשה. לא, זה דקה אחת, נו. תגיד. אה, הנה זה פה. הנה. יש שפיפי, מה זה יש שפיפי? נו, נלחץ. צריך לעבור זמן בעצם. הנה, נלחץ. איזה טיפי! אנחנו כמו ילדים מפגרים, לומדים בשירותים ומסתכלים על איך שיורדים במים. הנה, תראי, את פותחת פה, סגרת פה, נועלת פה. אוקיי, יאללה. אנחנו הולכים לתא שלנו, ביי. למה זה דפוק שקוס? זה כזה... לא צריך לנעול. אז זה כזה... שמי שלא יודע לנעול? מכיוון אפשר לקרוץ כאן, ויש אנשים של... בואו, תל אביב, הגנה? כן, אנחנו יודעים.